רביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים, והיא אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת, ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין החשבון. מאין באת, מטיפה סרוחה. ולאן אתה הולך, למקום עפר עם מוות ותולעה. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין החשבון, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. המשנה כופלת את עצמה. דע מאין באת, ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין החשבון. זה הרשע. אחר כך הספר, עוד פעם. מאין באת, טיפס רוחה. לאן אתה הולך, במקום עפר עם מוות ותולעה. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין החשבון, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. מדוע הכפילות הזאת? למה לא להגיד הכל בבת אחת? אכן אומרים חכמי המוסר, שהמשנה הזאת מדברת כנגד שני חלקים. שני חלקים שביצר הרע. חלק אחד ביצר הרע יכול להביא את האדם לידי גאווה. לעשות אותו בעיני עצמו, שהוא האדם הכי נכון והכי מתוקן והכי מסודר והכי מכוון. לא צריך ללמוד. הוא כבר ברוך השם הגיע אל המנוחה ולנחלה. הוא מושלם. כן? זה עצת היצר. כשאדם חושב על עצמו שהוא מושלם, זה עצת היצר. ראית איש חכם בעיניו, תקווה לכסיל ממנו. אתה שואל אותו, למה אתה לא בא ללמוד? אומר, אני יודע מה שאני צריך לדעת, אני כבר יודע. אז המשנה אומרת לו, המשנה מבטיחה לו, אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. מי שלא לומד, לא יכול להיות שהוא ירא חטא, ולא יכול להיות שהוא חסיד, לא יכול להיות שהוא באמת מגיע לאן שצריך להגיע. הוא טועה. זה באה המשנה ואומרת לו, דע מאין באת. מה זה האדם? מה מתגאה? ובמה יתגאה לב האדם, כמו שכותב הרמב"ן באיגרת. אם בחוכמה, השם נותן חוכמה. אם בעושר, השם מוריש ומעשיר. בגבורה, נו, לא בשוקע איש ירצה. לא בגבורת תסוס יחפץ ולא בשוקע איש ירצה. ראית אחד שהוא גיבור? כמה הוא גיבור? כמה? כמה הוא יכול להרים? כמה הוא הכי גיבור? כמה הכי גיבור יכול להרים? אלוף העולם ומשקלות, כמה מרים? 600. 600 קילו? 600 פילו. פאונד, זהו, 300 קילו בערך, אפילו פרה מרימה יותר ממנו, פרה, כל החיים הוא מתאמן, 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 פרה אחרי שבוע שנולדה כבר מרימה יותר ממנו, מה הוא מנסה להיות, מה? כמו פר בן בקר הוא רוצה להיות, מה כל הגבורה שלו, אתה מבין? אז מה הגבורה? לא בשוקע איש ירצה, לא זה מה שהקדוש ברוך הוא מחפש באדם. ועוד שכל הגבורה הזאת, מה אם זה בסופו של דבר, אחרי 120, התולעים אוכלים את זה, הופך לעפר כל זה. עבד, עבד, 120 שנה, חזק את עצמו, שרירים, עשה ועשה ועשה, ובסוף הכל מתפורר והולך לעפר. אז בשביל מה זה כל המאמץ הזה? שלא ניגע לריק ולא נלד לבעלה? לא, חבל כל המלגיעה הזאת. כן. אז אם כן, כשיצר הרע משכנע את האדם שהוא במצב טוב, זה מסוכן. כשאדם משוכנע שהוא לא צריך יותר ללמוד, זה תחילת המפלה שלו. איפה שאדם עצר, שידע, אין עצירה בחיים האלה. אתה יודע למה הדבר דומה? כשהוא בנה אותנו, זה כמו מכונית באמצע הקסטל, בלי ברקסים. עכשיו יכול או לעלות או לרדת. אי אפשר לעמוד, אין מצב של עצירה באמצע. כך כתוב בפסוק, אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. זה פסוק במשלי, שלמה המלך אומר. אורח חיים למעלה, למען סור משאול מטה. מה רוצה להגיד לך? אם אתה לא רוצה ליפול למטה, מה צריך לעשות? למעלה. אורח חיים למעלה למשכיל, וזה רק כדי למען סור משאול מטה. כלומר, אין מצב שיגיד, אני בסדר. איך שאני? אני טוב. לא רוצה להתקדם. אם לא רוצה להתקדם, בהכרח הוא נופל. אי אפשר לעמוד, אין מצב של עצירה. אז לכן, כנגד הגאווה, כשאדם חושב עצמו, מי יודע, כן? אז באה המשנה ואומרת לו, מאין באת מטיפס רוחה? לאן אתה הולך במקום עפר עם מוות ותולעה? מה התגאה האדם? מה? ממה הוא נוצר ולאיפה הוא הולך? אבל, גם מאידך גיסא, אם אדם ישפיל את עצמו יותר מדי, גם זה לא טוב. אומרים לו, בוא תקום, תתפלל. מה התפילה שלי? מי אני שהתפילה שלי תועיל? אדוני, זה לא ככה. אתה אדם חשוב.
אומר, לא, חס ושלום, מה אני, מה חיי, אני עפר ואפר, רימה ותולעה, הוא יודע את כל המשפטים, חרוזים, אומר, כל משפטי הענווה. גם זה פסול. גם זה לא נכון. גם זה עצת היצר, שמייאש את האדם מעשיית התורה והמצוות. וואלה, אתה, מה אתה? אומר לו, בוא תלמד גמרא. לא, זה לא בשבילי, זה קשה. זה בשביל אלה שיושבים כל היום עם האותיות הקטנות, זה הם, בשבילהם. מה זה? והלא כתוב שהתורה הזאת היא נתונה לך במתנה, כל יהודי. עמדה נשמתו בהר סיני, קיבלה את התורה, כל יהודי ויהודי. כל יהודי בבית אל אמו, מלאך ישב איתו שם, כמו שהגמרא אומרת בנידה, יושב מלאך ומלמד אותו כל התורה כולה. אין יהודי שלא למד כל התורה כולה. למד כל התלמוד. בבלי, ירושלמי, תוספתא, הכל למד. יודע הכל. רק מה? שכח. עכשיו שאתה לומד, זה רק חזרה. זה חזרות. אתה לא לומד משהו חדש. אומר לך, בוא תלמד גמרא, אתה אומר, לא, אני לא רגיל לזה. אז מה לא רגיל? אתה למדת. כל הש"ס למדת. אתה ידעת את כל הש"ס, ידעת את הכל בעל פה. מה זה לא רגיל? אז... זה עצת היצר, שמייאש את האדם, לא, לא בשבילך, אתה לא ברמה הזאת, אתה מצד אחד תופס אותו, אומר לו, אתה הוא גאון הגאונים. מצד שני, לא, זה לא בשביל, זה לא ברמה שלי, אני לא שמה. אל תהיה צדיק הרבה כתוב, כבר יודע להגיד פסוקים, כתוב, אל תהיה צדיק הרבה, אל תשומע, למה תשומע? אז הוא כבר מצוטט ואומר, לא רוצה להתקדם. גם זה עצת היצר. שיצר הרע בא לייאש את האדם מהמעשים הטובים, מהתפילה, מהתשובה, זה עצת היצר. אפילו אלישע אחר, שכתוב עליו ששמע מאחרי הפרגוד, אלישע, אתם יודעים מי זה היה אלישע, הוא היה מארבעה אלה שנכנסו לפרדס. ארבעה נכנסו לפרדס. אחד לא יכל לסבול את האור הגדול, נפטר. השני, הסתכל מקום שלא צריך להסתכל, השתגע. השלישי זה אלישע אחר, כפר. הוא ראה דברים, לא הבין אותם. ראה את המלאך הגדול שנקרא ממתת. ממתת יושב ליד הקדוש ברוך הוא, והוא כותב את המעשים של ישראל. אמר, מה זה? אני כל החיים האמנתי שהשם אחד. פתאום אני רואה שניים. הוא לא הבין שזה מלאך. שהקדוש ברוך הוא נתן לו שם זכות לשבת. חושב אותו לידו. הוא מלאך, ממונה. ככה הקדוש ברוך הוא רצה. אבל הוא טעה. חשב שזה שתי רשויות. אמר, אני אומר כל החיים, השם אלוקינו, השם אחד, פתאום אני רואה שתיים. יצא וכפר בעיקר. השתבש. רבי עקיבא היה איתם, ארבעה אלה שנכנסו. אתה יודע מה זה נכנסו לפרדס? הם בכוח השמות הקודש, עלו למרום. היה להם כוח התנאים הקדושים האלה. אמרו שמות הקודש, עשו כוונות, ועלו לשמיים. וראו דברים בשמיים, מה קורה בשמיים. ממש, בגוף, בעיני בשר. ראו מה שקורה. אז לכן קרה להם כל זה. רבי עקיבא היחידי שנכנס בשלום ויצא בשלום. הוא ידע מה להסתכל וגם מה לא להסתכל. וגם השראה ידע להבין את זה. כן. אז אם כן, אלישע כפר. והלך, חילל שבת, אחר מאכלות אסורות, עשה כל העבירות. אמר, אין תורה מן השמיים, זה לא אמת. וככה הלך ועשה כל העבירות. היה תנא. והלך ועשה כל העבירות. והיה רבי מאיר בעל הנס, היה תלמיד שלו, רבי מאיר, בעל הנס, תלמיד שלו. היה הולך אחריו ללמוד ממנו תורה. הוא רשע, הוא עושה עבירות. לכן דברי רבי מאיר שאומר במשנה הרבה פעמים, לא אומרים את שמו, אומרים אחרים אומרים, או אחר אומר, למה אחרים? כי זה בשם אלישע אחר, קוראים אותו אחר. כי הוא כפר, יצא לתרבות רעה. אז רבי מאיר היה מנסה לשכנע אותו. פעם אחת בשבת הלכו, הוא היה רוכב על הסוס בשבת, ורבי מאיר הולך ברגל, ולומד ממנו תורה. עד שהגיעו למקום, אמר לו רבי מאיר, עד כאן תחום שבת, אתה לא יכול להמשיך. אמרו לו, רבי, ואתה מה? אז מפרשים, פה אמר לו, חזור בך, די, מספיק. אתה אומר לי, עד כאן תחום שבת, כל כך אתה בקי, בשיער בתלפי סוסו, כך הוא אומר, כל כך היה בקי וחכם. אז אם כן, תחזור בך. אמר לו, לא. הוא כבר שמע בת קול מאחרי הפרגוד, יום אחד, יום הכיפורים. הוא היה הולך מאחרי בית המקדש ואחרי הר הבית, שמע בת קול, שובו בנים שובבים, כולם מזומנים לעשות תשובה, חוץ מאלישע אחר, שהוא הכיר את בוראו וכפר בו. לכן, אומר, אין לו סיכויים. אומרים בעלי המוסר,
הבת קול הזה ששמע על אישה אחר, גם זה יצר הרע. זה לא אמיתי. אם היה חוזר בתשובה, היה מתקבל. אבל יצר הרע, מה עושה? משבש סדרי מעשה ומעשה בראשית. משבש את המערכות של הבריאה, משכנע את האדם שאין לו סיכוי. עד כדי כך, אם צריך להשמיע לו בת קול, ישמיע לו בת קול. צריך להראות את מיטתו של משה פורחת באוויר, ומנחי השרת מלווים אותו, יראה לו. מה שצריך לעשות יצר רע כדי לשכנע את האדם שאין לו יותר סיכויים, עבר עליו הקלח כבר, הוא יעשה כדי לשכנע אותו. אתה מבין? תראה, זה תלוי בגישה שלך. אחד שהחליט שהחיים שלו לא הולך. הוא יושב כל היום מקלל את יומו. אתה יודע מה שיקרה? יעשו אותות ומופתים מהשמיים להוכיח לו שהוא צודק. ככה אתה רוצה. בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו. יושב ובוכה ומבקע אמר גורלו, אז ייתנו לו סיבות. כן, כך. אתה רוצה גם הוכחות שאתה צודק, שלא הולך לך? בוא תראה, תקבל הוכחות כל יום, הוכחות חדשות, שלא הולך לך. שהמצב שלך סגור, שככה המצב, למה? הוא מאמין בזה. אבל אם האדם מאמין שהוא במצב טוב, והכל איתו טוב, אז יהיה איתו טוב. תלוי מה הוא חושב, איך הוא חושב, איך הוא מסתכל. אז כאן, זה החשבון. החשבון הוא ככה. שאין דבר כזה שהאדם אין לו סיכוי. אין כזה דבר. אפילו אלישע אחר. אפילו מנשה בן חזקיה שעשה כל מה שעשה, שהוא חתר לו חתירה תחת כיסא כבודו, קיבל אותו בתשובה. כלומר, אין דבר, אין אדם בעולם שאין לו סיכוי. וכשאדם משכנע את עצמו שאין לו סיכוי, שידע. זה לא יותר טוב מהבת קול של אלישע אחר. אם הבת קול היא היצר הרע, אז מה שהוא אומר לעצמו, שלא, הוא כבר עבר, מה אתה יודע מה עשית, מה עשה, לא, אין לו סיכוי. זה הכל עצת היצר. ולכן באה המשנה בסוף ואומרת, דע לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אם אדם הוא לא שווה, אז מה מביאים אותו לקדוש ברוך הוא? אני שואל אותך, נמלה שמתה, מביאים את הנשמה לפני הקדוש ברוך הוא שידעו את המעשים של הנמלה? לא. למה? לא חשובה, גמרנו. אלא תפקיד בעולם, זה התפקיד שלה, גמרנו. הכמה חודשים האלה שהיא חיה, כל בריאה שאינה עצם לא חיה יותר משישה חודשים. 12 חודש. זהו, גמרנו. מתה, גמרה את התפקיד בעולם. אז אין עכשיו המשך ואין דין וחשבון ואין כלום, כי היא לא חשובה באמת. אבל האדם שהוא בא אחרי 120 שנה שלו להיפגש עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. פירושו של דבר שהוא נכבד וחשוב בעיני הקדוש ברוך הוא שמביאים אותו לפניו. שאם לא כן, מה מביאים אותו בכלל? מה הוא? לכן באה המשנה ואומרת לך לשני צדדים. צד אחד שלא יתגאה ולא ירום לבבו. דע מאין באת, ולאן אתה הולך, טיפס רוחה, מקום עפר עם מוות ולעה, ועכשיו את עצמו בשמיים. מאידך גיסא, לא ישפיל את עצמו ויגיד, מה אני לא שווה, מה המעשים שלי, מה אני יכול, התפילה שלי, המצווה שלי, מה, אחי מה שאני עושה משנה, חס ושלום. דע לך, אתה עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אתה תבוא לפני בורא העולם, אתה תבוא. וזה המעלה, הדרגה של האדם, שהוא כזה נכבד וחשוב, שמביאים אותו לפני הקדוש ברוך הוא. אני שואל אותך, כל אחד נפגש עם הפרזידנט? לא כל אחד נפגש. למה? מי שנכבד וחשוב בעיניו, אז הוא נפגש איתו. לא שמישהו חושב שלא חשוב, אז לא חשוב, כי הוא בעצמו, כן? לפי דרגתו, לפי מעלתו. אבל הקדוש ברוך הוא הרי יודע מי נכבד ומי חשוב. אז אם כל אדם, כל יהודי, יבוא ויעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, אז יש פה חותמת של בורא העולם, שהאדם הזה נכבד וחשוב. שהמעשים שלו הם פועלים ועושים וחשובים, וכן, משנה. מה שאתה עושה משנה. ויותר מזה, אומרים רבותינו, שזה לא דומה מה שאתה יכול לעשות למה שמישהו אחר יכול לעשות. יש דברים בעולם הזה שרק אתה יכול לעשות, זהו. לפי השורש של הנשמה שלך, לפי הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לך, לפי הדעה שחנן אותך, הכוחות שנתן לך, הכישורים שנתן לך, רק אתה יכול להשיג את זה, רק אתה יכול לעשות. זהו. ואם האדם הזה לא יעשה,
אז זה חסר. זה לא, אף אחד אחר לא יכול להוריד את זה לעולם, אף אחד אחר לא יכול לפעול את הפעולה כמו שהוא יכול לפעול. אין יהודי שאין לו מקום שרק הוא פועל שם. כל אחד. כל אדם באשר הוא, לפי מעלתו, לפי דרגתו, לפי עניינו, יש בכוחו לפעול מה שאין בכוח מישהו אחר. אפילו יהיה גדול גאון הגאונים, יהיה גדול הצדיקים. הוא יכול, גדול הצדיקים הזה, האדם הקדוש הזה, הקודש קודשים הזה, יכול לפעול לפי דרגתו ולפי שורש נשמתו. והאדם הקטן הזה, שנדמה לו שהוא קטן, הוא יכול לפעול לפי דרגתו, מה שזה לא יכול לפעול. כל אחד לפי מעלתו, כל אחד לפי עניינו. אז חס ושלום שאדם יזלזל בעצמו ויגיד, מה אני ומה חיי. לא, אתה נכבד וחשוב ורצוי ומקובל ואהוב ונחמד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא חפץ בתפילה שלך, כן, ובמעשים שלך, במחשבות הטובות שלך, ברצונות הטובות שלך, בזה הקדוש ברוך הוא חפץ. כל אחד ואחד. ובזה שאדם רואה את שני הדברים האלה למול עיניו, אז הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. מצד אחד רואה שהוא באמת אין לו במי להתגאות. אין לו במי שירום לבבו. מדרך גיסה, הוא רואה גם כן כמה הוא נכבד. כלומר, כן, בעיני הקדוש ברוך הוא נכבד, המעשים שלי חשובים בעיניו. אז הוא נזהר. אם אדם היה יודע להעריך את המילה שיוצאת מהפה שלו, שכל מילה עשה פעולה, אם היה רואה, אם לא היו מראים לו לאדם עכשיו, איך שהוא אומר מילה, והמילה הזאת הולכת בשמיים ופועלת פעולה גדולה מאוד. אני נזהר להגיד רק מילים טובות, רק מילים נכונות. שלא יגיד חס שלום איזה מילה שתבוא בבומרנג חס שלום ותפגע בו. ירד עליו טיל מהשמיים אחר כך, בגלל מה שהוא דיבר. אז אלא מה? שאדם לא מעריך את המילה שלו. וזה הטעות. שכן, המילה שלך יש לה כוח. פעולה שלך יש לה כוח. רק האדם ממעיט בערך עצמו. איפה שצריך להעריך את עצמו, שם יצר הרע בא לאדם, ממעיט את ערכו. ואיפה שצריך באמת להכיר את מקומו, שם יצר הרע מרים, מרים לו את הראש, הוא בדיוק הפוך עושה. זה כוחו של היצר. ולכן באה משנה משני הצדדים האלה לתפוס את האדם כדי שיכוון את לבבו. איפה שהוא מתגאה יגיד לו, אין לי במה להתגאות. איפה שהוא אומר, לא, מה אני? כן, אתה חשוב. בזה כשאדם מסתכל על הדברים הללו, אזי הוא זוכה באמת שלא יבוא לידי עבירה, זוכה שיהיו מעשיו נכונים ומכוונים, נזכה כולנו בעזרת השם להיות רצויים, אהובים אצל הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יאמר החודש הזה די לצרותינו, ויחיש את פדיון נפשנו, יגלנו גאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. וחמת השעה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות.